ואנחנו מחזירים את הכבוד של ארץ ישראל לזה שהשומרון ויהודה, יחד עם הערבה והנגב והגליל, נכנסים למפת התרבות של מדינת ישראל. יוצרי הקולנוע של יהודה ושומרון. פסטיבל השנה מתקיים במתכונת בינלאומית מלאה, 88 סרטים מכל העולם, 38 אירועים, על פני 5 ימי פסטיבל. בלי קרן שומרון לא היה קו אוויר. וצילמנו פה הרבה. וצילמנו גם את כל הסרט בשומרון, שזה היה כבוד גדול וכיף גדול. אנחנו את הערב הזה מקדישים להצלחתם של לוחמי צה"ל וכל מערכות הביטחון, לחזרתם של כל החטופים והחטופות בריאים ושלמים בעזרת השם. לי באופן אישי היה כבוד להשתתף בסרט אצל שחקנים רבים ומוכשרים. מוענק לבמאית יהודית כהן. על הסרט לא כולה. מדינת ישראל היא מדינה ששייכת לכל אזרחי ישראל, בלי שום הבדל. אנחנו רוצים לעשות סוף לכל הקטלוגים האלו, אלה עם כיפות, אלה עם שטריימל, אלה הם חילונים, די. אני תושבת נתיב העשרה. כרגע מפונה מזה חודשיים ביתי שם בגבול עזה. כשפנו אליי מהפסטיבל וביקשו שיהיה חלק מצוות השופטים, שמחתי. אנחנו אוהבים אתכם, אוהבים אתכם, מצביעים לכם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, ומכל נגע ומחלה, ישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ונאמר אמן.